שלום עליכם. אני רוצה בבקשה ברשותכם לקרוא ביחד איתכם איזה סיפור יפה על מעלתה של האמונה התמימה. מובא בספרים. אחד מן האנוסים בא מפורטוגל וקבע את מגוריו בעיר הקודש צפת. פעם אחת הוא שמע מאחד מרבני העיר לדרשתו שדרש מעניין לחם הפנים. לחם הפנים היה בבית המקדש. היה קרב בית המקדש, מדי שבת בשבתו. ואז אותו רב נהנח בדרשתו והצטער ואמר, עכשיו בעוונותינו הרבים אין לנו דבר מוכן כדי שיחול השפע גם על הבלתי מוכן. משפט סתום. אותו אנוס מפורטוגל ששמע את הדבר, הלך בתום לבבו לביתו, והורה לאשתו שבכל יום שישי תכין לו 2 כיכרות לחם מקמח שנופה 13 פעמים, ושתלוש את הבצק בטהרה ובכל מיני יפוי, ושיהיה אפוי בטוב. איך אומרים? משום שהיה רוצה להקריבו לפני היכל השם. אולי יתעשת האלוהים ויקבל את העולה ממנו, האיש הפשוט הזה. וכאשר ביקש, כך עשתה לו אשתו. וכך בכל יום שישי היה אותו אנוס לוקח את אותם 2 כיכרות לחם, מביאם לבית הכנסת לפני ארון הקודש, מתפלל ומתחנן לפני השם יתברך שיקבלם ברצון טוב, ויאכל אותם ויערב לו ויבושם לו. וכיוצא בזה היה מדבר ומתחנן כבן המתחטא על אביו, והמניח הלחם והולך לו. שמש בית הכנסת שהגיע ביום שישי לסדר את בית הכנסת, ונתקל ב2 כיכרות לחם משובחים, שמח על המציאה. ולקחם. ומאז בכל יום שישי היה מגיע לבית הכנסת ולוקח את 2 כיכרות הלחם, מבלי דרישה וחקירה מהיכן באו ומי הביאם, ואכל ושמח בהם כשמחה בקציר. בשעת תפילת ערבית היה אותו אנוס ירא השם, רץ לבית הכנסת ומסתכל בארון הקודש, וכיוון שלא היה מוצא את הלחם, היה שמח שמחה גדולה ורבה בליבו, והלך ואמר לאשתו, השבח וההודעה לאל יתברך שמו, כי לא בזה עינות עני, וכבר קיבל הלחם ואכלו חם. ולמען השם יתברך אל תתרשלי בעשייתם, היזהרי מאוד, כי הואיל ואין בידינו במה לכבדו, ואנו רואים שלחם זה ערב לו, חובה עלינו לעשות לו נחת רוח בהם. והיה אותו אנוס הולך ומתמיד בזה זמן מה. ויהי היום, יקרה מקרה, ואותו רב שהאנוס הביא את הלחם על פי הדרשה ששמע ממנו, היה ביום שישי בבית הכנסת. ועמד על הבימה על מנת להכין את הדרשה שאמור היה לדרוש למחרת בשבת בבית הכנסת. והנה האיש הוא בא כמנהגו הטוב עם הלחמניות, וקרא ולך לקודש, והתחיל לסדר דבריו ותחינותיו כנהוג, בלי ששם לב שגם הרב נמצא שם. מרוב ההתלהבות והשמחה שהיו לו בעת שהיה מביא את הדורון הזה לפני השם יתברך. לא שם לב שאף אחד מסתכל עליו. הרב שהביט וראה ושמע את כל מה שהאיש דיבר ועשה, נבהל וכעס מאוד. קרא לאותו אנוס וגער בו ואמר לו, שותה, וכי האלוה שלנו אוכל ושותה. ודאי השמש לוקח את הלחם הזה מדי שבוע, ואתה מאמין וסבור שאלוקים הוא המקבלה. וזה עוון גדול לייחס גשמיות לבורא יתברך, שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף, וכולי, מה אוכל, מה השטויות האלה. ועוד השמיע באוזניו עוד דברי מוסר, עד שבא השמש כמנהגו ולקח הלחמניות, והרב כשראה אותו קרא לו ואמר לו, תספר לאיש הזה מדוע באת כעת, וכמובן גם השמש הודה, ולא בוש. אותו אנוס, כששמע את הדברים, התחיל בוכה ומתעונן וביקש מהרב שימחל לו שטעה, וחשב לעשות מצווה אלא עבירה לפי דבריו. הוא חשב שהוא עושה מצווה, הוא הבין משהו בדרשה לא נכון, והוא בסוף עשה עבירה, ואז הוא ביקש מחילה. תוך כדי שיחתם, בא שליח מיוחד מאת הארי הקדוש, זיכרונו לברכה, וקרא לאותו רב בדחיפות. כאשר הרב הגיע אל הארי, אמר לו הארי זיכרונו לברכה, צב לביתך, כי מחר בזמן שבו היית אמור לדרוש, מות תמות. וכבר הכרוז יצא, והודיע על כך בשמיים. הרב נבהל מאוד מדברי הארי ושאלו בפחד, מה פשעי? מה חטאתי? ענה לו הארי זיכרונו לברכה, שמעתי שלפי שביטלת את הנחת רוח שהיה לקדוש ברוך הוא, משום שמיום שחרב בית המקדש לא היה לבורא העולם נחת רוח כזו. כמו באותה שעה שהאנוס, התמים הזה מפורטוגל, היה מביא 2 כיכרות לחם, טיפש, אפשר לקרוא לו, בתמימות ליבו,
ומקריבם לפני היכלו, וסבור היה באמת ובתמים שהשם יתברך קיבלה ממנו. ובגלל שבטלת אותו מלהביאם, נגזרה עליך מיתה, ואין שום דרך לבטל את הגזרה. הלך רב לביתו, כתב צוואה, ולמחרת ביום שבת קודש, בשעה שאמור היה לשאת את דרשתו, נפטר לבית עולמו, כאשר אמר לו איש האלוהים, הארי, זיכרונו לברכה. אין סוף מוסרי השכל יש לסיפור הזה, אבל אני הבנתי משהו מהסיפור הזה לעצמי, והבנתי שכל מה שקשור ביני לבין המקום הזה שאני נמצא בו בעולם, והמערכת יחסים שלי עם האנשים, למשל בפייסבוק או בכלל, תמימות היא נמשלת לטיפשות. אז החלטתי שבעזרת השם, בזכות הארי הקדוש, ובזכות העצה הטובה שקיבלתי מהסיפור הזה, שאנחנו נשתמע בעזרת השם ברדיו, ונתראה בהופעות, עד בעזרת השם, אני יודע, עד שהקדוש ברוך הוא יראה לנו מה לעשות. ובינתיים הפייסבוק יהיה, דודו יטפל בכם יפה, וישים לכם כל מיני דברים יפים, ואתם תהיינו. שיהיה לנו יום טוב ובשורות טוב.